בפרק הזה הגיע נועם אוקסמן שעושה ציורים מוזיקליים שכובשים את העולם, משהו שעוד לא ראיתם ולא שמעתם כמותו. תקשיבו טוב, אני חושב שיש הרבה ערך לקחת מהפרק הזה מבחינת השראה והכיוון שהוא לקח בקריירה. הנה מתחילים. תצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה. מתחילים. שלום. וברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט להצליח במוזיקה. איזה כיף שאתם פה איתנו. היום יש לנו אורח מה זה מיוחד, אני אומר את זה בכל פרק, אבל כמו שיש לנו היום, זה עוד לא היה וככל הנראה לא יהיה. נשמור קצת על המתח, כי באמת מה שעושה האורח שלנו פה, נועם, אין אף אחד אחר בעולם לדעתי שעושה. תכף תתקן אותי אם אני טועה, נועם, אבל חכה, עוד מעט תציג את עצמך. עוד לפני כן, אם זה פעם ראשונה שלכם פה בפודקאסט, אז ברוכים הבאים. שמי עמית ויינר, אני מרצה באקדמיה למוזיקה ולמחול בירושלים. הייתי המון שנים ראש המחלקה ליצירה רב-תחומית, ואני מלחין לקולנוע ולטלוויזיה, ואני עוזר למוזיקאים להביא את המוזיקה שלהם למסך, בין אם בליווי אישי או קורסים שיש לי באתר, אתם מוזמנים להסתכל, קורסים דיגיטליים, קורסים אונליין, מפגשי זום וגם קבוצות פייסבוק, כל מה שמוזיקאים צריכים כדי ללמוד איך להביא את המוזיקה שלהם אל המסך. כנסו לאתר שבתיאור הפ ועכשיו אליך, נועם אוקסמן, איזה כיף שהגעת לפרק להתארח. שלום, נעים מאוד, תודה על ההזמנה ועל האירוח. טוב, נתחיל ישר מהגילוי הנאות, נועם היה, אה, פעם קראו לך נועם ארד, כן. והיום אתה נועם אוקסמן, והיית תלמיד שלי באקדמיה, אחד התלמידים שאני זוכר הכי הכי טוב, אה, עוד מעט נספר واה. על זה. אבל אה, נועם, מה אתה בעצם עושה? אתה חייב להציג את עצמך, כי זה משהו שהמאזינים באמת באמת עוד לא ראו. טוב, דבר ראשון, תודה. זה מאוד מחמיא לי שאתה זוכר אותי לטובה. בטח. אני גם חייב לציין, דבר ראשון, שאתה אחד המרצים, אם לא ה... שהכי השפיעו עליי, לטובה, ונתנו לי השראה. תודה רבה. אז אני גם כמובן זוכר אותך סופר לטובה. תודה. אוקיי, ושאלת, שאני אציג מה אני עושה. כן, כן. זה משהו שעוד לא היה לנו בפודקאסט. טוב, אז אני בעצם אה, פיתחתי, אה, אפשר להגיד, מדיום אה, אומנות מסוים, שמאפשר לי לספר סיפורים, אה, והסיפורים האלה הם בדרך כלל על בעלי חיים מכל הסוגים, כי זה נושא שמאוד קרוב לליבי. אה, ואיך שזה עובד, זה שזה בעצם, ציורים שאני מצייר מתווים מוזיקליים. והתווים וה, האלה הם בעצם מסודרים באופן הגיוני, מוזיקלי, ככה שאפשר באמת לנגן אותם ו, ו, ומתקיימת מהם מוזיקה. אז כמו שבציורים רגילים יש, יש קווים. יש גם צבע, יש עוד דברים, אבל אצלי אין צבע. אבל יש קווים, אז, אז אצלי אני יוצר את הקווים מהזנבות של התווים וגם מהראשים שלהם, העגולים. ואני, מאז שהתחלתי לעשות את זה, אני ראיתי שיש עוד אנשים שמציירים בעזרת תווים, אבל בצורה מאוד שונה, נניח, לדוגמה, יש איזה בחור ש... יוצר נניח פורטרטים של מלחינים נניח של באח מקטעים ממוזיקה של באח אז מה שהוא עושה זה שהוא גוזר כמו קולאז' כזה מכל מיני יצירות של באח. ומדביק אותם אחד על השני אחד ליד השני ומשתמש בעצם בתווים כחומר ויזואלי אה, ליצירת דיוקן אבל לתווים בעצם אין שום משמעות מוזיקלית במקרה הזה. אז אצלי אני אני פיתחתי איזשהו סגנון אה, שבו אני אני מעוות בצורות מסוימות את ה. את הזנבות של התווים, מה שנקרא, הדגלים, הזנבות, איך שלא קוראים לזה. ו ו וככה אני יכול לצייר מהם ממש ציורים ש ש ש שמאפשרים לי גם לסדר את התווים עצמם בצורה שיוצאת מהם מוזיקה. כן, אז זה באמת, את זה קשה ל ל לתאר בפודקאסט, אז למי שתכף נגיד גם את הכישורים שיכולו אנשים להסתכל, אבל כזה בשורה אחת, זה בעצם יוצא ציור של חתול, למשל, או של כלב, נכון? מה שאנשים רואים זה דף עם ציור של חתול שאפשר לנגן אותו ויש לו מוזיקה. כלומר, הציור של החתול הזה זה תווים בצורת ציור של חתול. כן. או כן. כלב. נכון? כן, אתה בעיקר ו... עושה חיות גם, נכון? אני עושה את כל החיות, ובגלל שהנפח, שה... רוב הנפח של העבודה שלי זה הזמנות שאנשים, כאילו יצירות של אנשים מזמינים ממני בדמות החיות מחמד שלהם, אז זה בדרך כלל כלבים וחתולים. אבל uh, היו גם uh, סוסים, חמורים, היו, הייתה גירית, היו זאבים, um, נחש אפילו, כל, ו, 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 ולפעמים זה גם אפילו לא חיות. Um, um, ש לפעמים יש לי פרויקטים, uh, נניח כמו עם, uh, עם חברות uh, גדולות, כמו פרויקט שעשיתי עם יונדאי, uh, ואז זה מכוניות, uh, ועכשיו אני עושה גם פרויקט נוסף עם... Uh, עם איזה מעבדה בהרווארד, אה, ושם זה בעצם איזשהו, איזושהי תמונה של איזשהו משהו מולקולרי כזה. וואו. <laughs> <laughs> כלומר, תווים שיש להם ייצוג ויזואלי, שהייצוג הוויזואלי גם יש לו משמעות, אה, מכונית, חתול, כלב, אבל גם כשעושים על זה פליי, כשאתה מנגן את זה בפסנתר או בתזמורת, גם כן זה נשמע כמו מוזיקה וזה נשמע יפה. כן. טוב, כן. אה, תן לנו עוד מעט לספר כן. איך הגעת לזה, וזה באמת משהו שכמו שאמרתי בתחילת הפרק זה משהו שלא קיים. כן. אה, מספרים, הסתכלנו לפני שהתחלנו את הפרק, אז יש לך 150 אלף אה, באינסטגרם עוקבים, כן. כמעט 150 אלף עוקבים ביוטיוב. אה, איך הגעת למספרים האלה? הכל מהדירה שלך פה בירושלים, בישראל. נכון? <laughs> איך, <laughs> כן. איך זה הגיע, איך זה התפוצץ לכאלה מספרים? אז... אה... דבר ראשון, okay. כמו שאמרת... לפני שבוע פרסמת שיש לך עשרה מיליון, עשר מיליון צפיות ביוטיוב, נכון? כן, בסך הכל בווידאו עם... עשר מיליון צפיות. באינסטגרם יש לי וידאו עם uh, מעל עשרים מיליון צפיות, וידאו אחד. וואו. Wow. Uh, איך זה הגיע ל-level הזה? אז דבר ראשון, כמו שאמרת, אני בעצם היחידי שעושה את זה בעולם. ב כמו שאמרתי, ראיתי עוד כמה אנשים שעושים... Uh, דברים שאולי דומים ואפילו ראיתי עוד מלחין איטלקי ששכחתי את שמו שעושה שעשה עוד לפניי ציורים ב... בתווים כאילו ממש יוצרים מוזיקה האמת שלא הייתי מודע אליו לפני שהתחלתי עם זה ולפני שזה התפרסם ואז כזה נחשפתי דרך זה אז יש עוד כמה דוגמאות אבל אף אחד לא עושה את זה כממש מיין ביזנס. כאילו אנשים עשו פה ושם איזה יצירה אחת ו... והם עושים דברים אחרים, ואצלי זה ממש העיסוק שלי, כאילו, המרכזי והעיקרי. אז זה דבר ראשון, משהו שכבר תורם ל... לה... הייחודיות של זה, היא תורמת לחשיפה של זה, כאילו, לעניין בזה בעצם. אבל פשוט שמת את זה העניין. ביוטיוב וזה הגיע ל 150 אלף סאבסקרייברס? לא. אז, אז הדבר השני זה ש... כשרק התחלתי עם זה, אז עשיתי בעצם חמש יצירות ראשונות, שבעצם זה היה על השלושה חתולים שלי ועל שתי כלבות של אבא של הבת זוג שלי, וזה היה בעצם מעבדת הניסויים שלי. אז עשיתי חמש יצירות, ואז שיתפתי את זה, כאילו פתחתי דף פייסבוק, פתחתי אינסטגרם, יוטיוב וזה, אחרי, מאוחר יותר פתחתי גם טיק טוק, Um, ובהתחלה במשך חודשיים בערך זה היה זה עמד במקום לא אף אחד כאילו לא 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 הייתה לזה חשיפה זה לא זז לשום מקום. הייתה לי איזה הזמנה אחת או שתיים בעצם שאחד מהם זה מחבר שלי <laughs> ו, וזה לא זז. Um, ומתי זה היה שהתחלת את זה לפני כמה שנים? באפריל 21 בערך. שלוש שנים סך הכל. כן. ואני חושב שאפריל 21 זה מתי שלראשונה שיתפתי את זה כאילו חשפתי את זה לעולם. זהו ובמשך איזה חודשיים או שלושה זה פשוט לא זז ואני שלחתי יש יש עמוד אה, פייסבוק בעצם יש תחנת רדיו אנגלית שנקראת אה, Classic FM אתה מכיר? כן. זה תחנת אה, רדיו של מוזיקה קלאסית באנגליה הכי גדולה שם כאילו למוזיקה קלאסית. ויש להם עמוד פייסבוק מאוד אה, מאוד גדול של איזה. שלושה ומשהו מיליון פולוורס או משהו כזה, um, שהם כל הזמן משתפים שם דברים מהסוג, מהסוג הזה, דברים שקשורים למוזיקה, למוזיקה קלאסית, אבל גם בכלל למוזיקה וזה. Um, ויש שם חשיפה מאוד גדולה um, בעמוד הזה של הפייסבוק שלהם. וחשבתי, זה, זה סוג של הייתה האסטרטגיה שלי, השיווקית, אני חשבתי, אם אני מצליח להכניס את, את התוכן שלי ל... לעמוד שלהם אז כנראה שאני אתן איזה בוסט ראשוני ממש טוב לחשיפה ו... ושיקרה משהו. ושלחתי להם uh, מייל. שלחתי להם מייל בהתחלה במשך איזה שבועיים שלושה לא, לא קיבלתי תגובה. Uh, במייל אני פשוט הצגתי uh, את עצמי ואת מה שאני עושה וכתבתי להם שאני חושב שזה מתאים לעמוד שלהם לפי מה שאני רואה שהם מפרסמים ש... Uh, אני אשמח שהם יפרסמו ושנראה לי שזה גם אה, משהו שבאמת מתאים כאילו. אה, זהו במשך איזה שבועיים שלושה לא קיבלתי תגובה. ו... ואז עשיתי עוד מייל פולו-אפ אה, ואז לשמחתי הם הגיבו אה, והם אה, והם הגיבו בחיוב כאילו והם אה, היו בעניין של לפרסם את זה ומיד פרסמו את זה. וזה היה בעצם. הדבר המשמעותי זה כאילו המשמעות של זה היא כל כך עצומה זה בעצם מה שהתניע את כל החשיפה של הפרויקט הזה כאילו וואו. בלי זה אם לא היה את זה ואם לא היה משהו דומה לזה אחר יכול להיות שזה לא היה מגיע לכלום והייתי עושה משהו אחר בחיים. אה, כי, כי פשוט ברגע שהעליתי את זה את היצירות הראשונות והתחלתי כאילו לשתף וזה ולנסות לפרסם את זה אבל זה לא זז ולא היו הזמנות אז. בעצם כל יצירה כזאת לוקחת מלא זמן, מלא עבודה, אז כאילו לא, לא, לא הייתי ממשיך ליצור יצירות כאלה בלי שיש לזה ביקוש, כי פשוט לא הייתי יכול למצוא את הזמן לזה בלי שזה גם ישתלם כלכלית. אז זאת אומרת, אם לא היה את הבוסט חשיפה הראשוני הזה מקלאסיק FM, אז יכול להיות שכל זה היה מת. וזהו, ובעצם זה פשוט פוצץ את זה, כי הם, הם פרסמו את זה, הפוסט אצלם הגיע ל... בטח קרוב לעשרה מיליון צפיות, מאה ומשהו אלף שיתופים, מאה ומשהו אלף לייקים, מאה ומשהו אלף תגובות, או לא יודע מה, כאילו מספרים מטורפים שקשה לדמיין. ובאמת התחלתי לקבל מלא פניות, מלא לייקים עוקבים וזה, ו ומשם, ו זהו, בעצם, זאת הייתה הפעם האחרונה שפניתי, הפעם הראשונה והאחרונה שפניתי, לאיזשהו גוף בשביל לקבל פרסום כאילו ומשם זה פשוט מתגלגל כמו איזה כדור שלג. כל, כל, כל הזמן כאילו גם פונים אליי בשביל לראיין אותי לכתבות בכל מיני גופי מדיה כזה עולמיים וגם כל הזמן צצות כתבות בכזה מועתקות או, או, או אפילו שפשוט אנשים חוקרים בעצמם כזה את הערוצים שלי. ו... כותבים על זה, וזה פשוט כזה מתגלגל, כאילו, כל כמה זמן אחת היצירות הופכת לוויראלית, ואיכשהו זה, זה כל פעם תופס כזה עוד באז ועוד באז, ולשמחתי הרבה, מדהים. מתגלגל. טוב, עוד מעט יש לי הרבה שאלות לשאול אותך, וגם שהמאזינים יבינו יותר טוב מה זה בעצם בדיוק. אבל בוא נעשה את נחת המוזיקלית, אמרנו שנשים את אחד הקטעים שלך. כן, בסמכה. בעצם אנחנו עכשיו נשמע בעצמנו, וגם uh, זה יהיה מה שהמאזינים ישמעו, כלומר, uh, תשמעו עכשיו קטע של נועם מוקסמן, שהציור פה הוא של חתול ששוכב, נכון? כן, זה חתול uh, שהוא שוכב כזה בתנוחת שבלול, כזה מה שנקרא. ומה שאנחנו שומעים זה את המוזיקה של התווים שהם בציור של החתול בתנוחת שבלול. איך כן. נקרא הקטע הזה? אז זה נקרא סימפוני. מספר uh, number 4 אני חושב נראה yeah, כאילו שלא אמרנו שכל הפרויקט הזה נקרא סימפוניז נכון. נכון אז רגע תן איזה מילה על זה נכון, ואז הרי... נקשיב לקטע. נכון אז כל הפרויקט נקרא סימפוניז באנגלית סימפוניז זה משחק על סימפוניז סימפוניות עם המילה באמצע פה שזה P-A-W, שזה כף של uh, בעל חיים. Um, זהו זה זה, זה הש... בעצם כל הערוצים יותר... שלך הם לא נועם אוקסמן אלא הדבר הזה נכון נקרא סימפוניס ביי נועם אוקסמן ככה כל הערוצים נקראים וזהו והחתול הזה שאנחנו עומדים לשמוע אז הוא, הוא באמת היה חתול של uh, אחד הלקוחות שלי שהזמינו ממני את היצירה הוא נפטר הרבה פעמים זה הזמנות זה, זה על חיות מחמד ש, שהלכו לעולמן uh, והוא הזמין את זה כ, כאיזושהי הנצחה. Uh, לחתול הזה שהיה להם מאוד uh, uh, חשוב. Uh, קראו לחתול צ'אבי קט, זה היה השם שלו. <laughs> uh, וזהו, אני, אני, אני מבקש מהאנשים מה מה שמזמינים ממני, אני מבקש מהם תמונות ותיאור של, ה של, ה של אותו בעל חיים. ו וגם, אז לפעמים התיאור הוא ממש כזה של הבעל חיים שהוא. הוא מאוד שובב והוא מאוד רגוע והוא מאוד והוא אוהב לישון איתנו במיטה והוא זה ואוהב מאוד טיולים וכאילו זה יכול להיות כל מיני דברים והרבה פעמים אני גם מאוד אוהב שבתיאור נכנס הרבה מהרגש של, ה, כאילו של האנשים לבעל חיים שלהם ואז זה נותן לי השראה בעצם בזה אני משתמש כהשראה לכתוב את המוזיקה ואני מנסה. קודם אמרתי שאני מספר סיפורים, אני מנסה לספר סיפור בעזרת המוזיקה על הנושא של, הדיוק, של הפורטרט, שבמקרה הזה פה זה החתול הזה. כלומר גם המוזיקה וגם הציור מן הסתם אמור להיות דומה ל ל ל לחיית מחמד, אבל גם כן. המוזיקה, ההלחנה עצמה, אתה כמלחין מיומן שלמד אצלנו באקדמיה <laughs> ועוד איתי, <laughs> <laughs> נכון. אתה גם, גם מבחינת ההלחנה אתה בעצם מנסה לתאר את חיית המחמד. כן. מעניין, יאללה בוא ניתן למאזינים רגע להקשיב, אמרנו איך הקטע נקרא? סימפוני נאמבר 2. נאמבר 4 אני חושב, שזה, אני חושב שזה מספר 4. אוקיי, okay. אנחנו שמים פליי. איזה יופי, ורק תדמיינו שבעצם מה ששמעתם עכשיו זה תמונה של חתול בשוכב בעריסה. זה לא רק מוזיקה שהיא רק צלילים, אלא שהתווים בה מתארים, יוצרים תמונה של חתול. חייבים לראות זה ביוטיוב לכל המאזינים שעוד לא הבינו מה בדיוק קורה פה, לכו ליוטיוב של נועם, סימפוניז, ואז תבינו בדיוק בעצם מה אנחנו מתכוונים. כן, זה s y m. P-A-W-N-I-E-S. אוקיי. Okay. <laughs> נו, אבל יש לי מלא שאלות אליך. עוד אפשר לפני איך שהתחלת, עם זה מעניין אותי, אממ, בעצם, כש, מה, קודם כל טכנית, מה שמענו עכשיו? זה בעצם כלי VST? זה תזמורת? זה מוזיקה שאתה אה, מפיק בעצמך בקיובייס נגיד, ב-DAW? אז אה, יפה, כאילו, שאלה טובה. אה, אז אני בעצם מלחין ל, לכל מיני סוגים של הרכבים. אה, כאילו הכל זה לכלים אקוסטיים, אר, כל היצירות זה, זה כזה ב... בא... אפשר להגיד שהמון מהיצירות הן משתמשות בשפה קלאסית, ברוקית, אר, ו וגם אר, קצת דברים יותר מאוחרים, רומנטים, אימפרסיוניזם גם אר, אני, אני משתמש, זה בעצם שפות שאני משתמש בהן. אר, אז, אז הכ הכלי נגינה זה כלים אקוסטיים, ו אבל, אר, איך שאני אה, יוצר את ההקלטה זה באמת עם כלי VST אה, אז אני משתמש אני מאוד אוהב את אה, סוואם כלים ש, של אודיו מודלינג זאת החברה mm -hmm. אה, זה נקרא הסדרה נקראת סוואם אה, ויש להם כל, כלי סולו בעצם אה, כלי אה, קשת כלי נשיפה כלי ברס וכן פחות או יותר זה. אה, ונניח פה שמענו שמה, בעצם תזמורת, זה, זה יצירה תזמורתית, uh, בגלל זה גם היא נקראת סימפוני, נאמבר 4, זה כאילו, למרות שהיא לא כתובה בצורה של סימפוניה, כאילו עם שלושה פרקים, בצורת סונטה, פרק ראשון וכל הדברים האלה, uh, אני, בגלל שזו יצירה תזמורתית, אני קורא לזה Symphony. Uh, זה גם בעצם בכל הכותרות של היצירות, תמיד יש איזשהו משחק מילים. עם uh, משהו שקשור לחיה אז יש נניח פרלוד mm. שזה פר זה כאילו פי יו אר אר זה זה הצליל גרגור שמשמיע חתול 아, אז yeah, אני, yeah. קורא את זה prelude, אני קורא לזה פרלוד במקום פרלוד אני קורא לזה פרלוד כאילו um, אז יש יש תמיד משחקי מילים כאלה זה נקרא סימפוני כי זה לתזמורת. Uh, ובמקרה הזה אני לא משתמש רק בסוואם כי זה כלי סולו או סוואם אין איזה סאונד מספיק uh, של סקציית מיתרים. אז בעצם בשביל הוודווינס והבראס אני משתמש כן בסוואם כאילו סולו וב ובשביל הסקציות המיתרים אני משתמש בספית פייר אודיו באורקסטרל סטרינגס ואני משלב אותם אני עושה אני מקליט גם על הסקציה את התפקיד וגם בסוואם ואני עושה איזה שהוא מיקס ביניהם uh, מנסה להגיע לתוצאה. כמה שיותר ריאליסטית בסאונד. ואת הכל אתה עושה לבד, או שיש לך איזה טכנאי מיקס, או משהו כזה שאתה עובד איתו, או שזה הכל יוצא הכל, מתוך הסטודיו שלך. הכל לבד. שמע, יש פה מלא דברים מדהימים שאני רוצה רגע לציין אותם, ואז לציין אותם, ואז לשאול אותך עליהם. אחד, זה, זה בתור התחלה החשיפה שזה מגיע, זה בעצם מוזיקה, כמו שאמרת, קצת נאו-קלאסית כזאת, גם קטעים אחרים ששמעתי שלך. אה, כמו סטרווינסקי בתקופה הנאו-קלאסית שלו, כזה פולצ'ינלה, כל מיני שוסטקוביץ' טיפה, במאה ה-20 היו, בתחילת המאה ה-20 כל מיני מלחינים כאלה שהלכו לנאו-קלאסיות, וזה מדהים שזה כל כך מקבל חשיפה עצומה בימינו, בעצם בגלל ה-secret sauce הזה שהוספת לזה. כלומר, נראה לי שדי ברור שאם לא היה למוזיקה הזאת ציור של חתול, נכון, אם אנשים היו רק מקשיבים פה, זה לא היה כל כך תופס. עצם זה, אפילו כל מי שיקשיב עכשיו בפודקאסט ועוד לא ראה שזה בציור של חתול, יכול להיות שאמר לעצמו אוקיי אז מה זה אבל אז כשפתאום רואים את החתול יש פה את הוואו אפקט נכון זה כאילו זה לא יאומן בכלל שציור של חתול נשמע ככה. נכון זה בעצם ה secret sauce שיש פה כן נכון נכון זה דבר אחד שמדהים בעיניי אוקיי רגע תגיד מה שרצית אני סקרן. בתקופה שלנו מוזיקה שלא משודכת למשהו לוויז'ואל. לאימג' או למושן פיקצ'ר, כאילו, סרט. היא מוצר שהרבה יותר קשה להנגיש לקהל. זאת אומרת, מוזיקה שלא משודכת לאימג', למשהו ויזואלי, הרבה יותר קשה לה לתפוס את התשומת לב. בגלל זה לכל המוזיקאים, מכל הז'אנרים, יש קליפים. כאילו הם, הם לא, לא מוציאים מוזיקה שרק כאילו אה, אה, אודיו, יש להם אה, קטעים שהם רק אודיו, שהם לא השקיעו בקליפ בשבילם, כי זה, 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 זה עניינים של שיקולים אה, כלכליים ולוגיסטיים וזה, אבל תמיד לכל המוזיקאים בימינו יש קליפים. נכון. אה, אז, אז זה דבר ראשון, כאילו מה שאמרת, אם זה היה רק מוזיקה ובלי התמונה, אז כנראה שזה לא היה תופס, בייחוד מוזיקה בסגנון הזה וזה. אז, אז באמת, זה, זה, זה דבר מאוד מאוד משמעותי פה, כאילו העניין הזה, ובנוסף לזה, זה לא רק שזה משודח לוויז'ואל, זה גם ויז'ואל שהוא... הוא שזור בזה, כאילו, ב, הוא... זאת אומרת, התמונה היא המוזיקה והמוזיקה היא התמונה, בדיוק. אז זה, אז זה יוצר הרבה עניין. לכן גם כשהצגתי אותך בקטינת הפרק, אתה בעצם מלחין, מה ששמענו זה קומפוזיציה שלך, יצירה, כן. שלך, יצירה למדיה, אפשר להגיד, כלומר יצירה שיש לה גם ויז'ואל, שאת הוויז'ואל גם אתה יצרת, כן. ולשניהם יש משמעות, והחיבור של שניהם, ועוד אתה אומר שכשלקוחות מזמינים לך יצירות, אז גם המוזיקה בעצם... קשורה למה שהלקוח הזמין, ממש כמו שכשאני עובד עם במאי, אז אני אשאל אותו טוב, אז מה הרגש שאתה רוצה להעביר בסצנה הזאת? ואנחנו נדבר על הרגש, והמוזיקה תתאר רגשית את הסצנה. אז במקרה הזה המוזיקה שלך גם מתארת רגשית את הדבר שהלקוח רוצה, רוצה, רוצה להנציח או רוצה להזמין ממך. ואז כל הדבר הזה הוא, הוא פשוט מהמם בעיניי, שאתה בעצם מלחין. כותב יצירה מוזיקלית שגם יש לה איזשהו אימג' ויזו, ויזואלי מאחוריה וזה הופך להיות למשהו שמקבל כזאת חשיפה. Mm -hmm. ובעצם דיברנו לפני שהתחלנו את הפרק, אתה מתפרנס מזה עכשיו, נכון? זה ממש הפרנסה המרכזית והעיקרית שלך. כן. אז ויש לך מחירון ממש באתר? כן, יש לי באתר מחירון של ה, בעצם הפורטרטים שהם לחיות מחמד, ללקוחות פרטיים ו... <אז> ו ובנפרד מזה כאילו אין מחירון של אה, חברות מסחריות זה, זה כבר אה, נתפר, ל נתפר לפי כל אה, כל פנייה. מה, נראה לי שמה שיהיה מאוד מעניין למאזינים זה איך תמחרת כזה דבר מבלי שאתה יכול גם להגיד את המספרים עצמם שזה תמיד אה, גם יכול לתת אה, עניין mm -hmm. אבל בתור התחלה נגיד עכשיו אני מאזין לפרק. ואני מבין שיש איזה נישה כזאת שרק אני יכול לתפוס אותה כי זה באמת נישה שממש תפסת פה איזה נישה. איך בכלל אתה מוכר את זה כי. כל דבר אחר אתה יכול לראות מה המתחרים גובים נכון אם אתה מתמחר הופעה חיה באקורדיון אתה מגן אקורדיון הוציאה את זה בהתחלה. אתה יודע כמה לוקחים בדרך כלל הופעת אקורדיון אתה יכול להחליט אם אתה פחות או יותר או באמצע. איך מתמחרים כזה דבר זה הרי בעיניי זה יכול להיות 100 דולר אלף דולר עשרת אלפים דולר וגם 50 אלף דולר ואולי יותר לעבודה. כן. אז דבר ראשון כן המחירו המחירים של ה... של היצירות של החיות מחמד זה נע בין 500 דולר ל-4500 כרגע יש את זה באתר שלי יש אתר שהוא פשוט דף כזה של מכירה מחירון שאפשר להזמין דרכו כל מי שמקשיב לפודקאסט ב-2026 המחירון כבר עלה אתם בטוח מסתכלים עכשיו ורואים מחירים אחרים כי לנועם כבר יש שני מיליון וחצי פולו בכל רשת כזאת יכול להיות יכול להיות אבל באמת זה באמת העניין שזה דינמי המחירים כי זה בעצם לפי ביקוש. עכשיו, בתכלס, לעומת כמות העבודה שאני משקיע ביצירות האלה, המחירים האלה מאוד נמוכים. Mm. 500 דולר ליצירה, איך, איך ההבדלים בין המחירים עובדים? יש, יש פורמטים שונים של יצירות שאני מציע, אז נניח, יש פורמט שנקרא סילואט, שזה בעצם, אני יוצר ציור קטן, עם, עם בלי הרבה פירוט, ב... כאילו, ב... נניח... לא רואים בדרך כלל עיניים ותווי פנים של החיה וזה, רואים רק סוג של סילואט בעצם, וזה, וזה יהיה לכלי סולו, זה יהיה איזה, איזה, בדרך כלל בין איזה 15 שניות ל-30-40 שניות של מוזיקה בדרך כלל, אז זה, זה ב-500 דולר, אבל לוקח לי לעבוד על זה כמה ימים, כאילו אם אני, אם אני אעבוד רק על זה, זה, זה עדיין, זה עבודה של כמה ימים, ואפילו שבוע, ואפילו לפעמים יותר משבוע. <אח> כי... גם תמחר נמוך מדי, אז <אח> אני מתמחר נמוך, <אח> נכון, אבל, אבל זה עניין של, של ביקוש בעצם, <אח> אני, אני משחק עם זה. <אח> <אח> זה, זה העניין. עכשיו, נניח פונים אליי, מ... כמו שאמרתי קודם, מיונדאי, Uh, עשיתי איתם פרויקט, עשיתי להם יצירה של, שלו, של שלושה פרקים שכל פרק זה מוצר, זה בעצם היה uh, קמפיין פרסומי של יונדאי uh, מוביס, זאת החטיבה של החידושים הטכנולוגיים של יונדאי, uh, ופנו uh, אליי בעצם הסוכנות פרסום שמייצגת את, uh, שעובדת עם יונדאי um, uh, כאילו בקוריאה. ו, uh, אז, אז עשיתי יצירה של שלושה, שלושה פרקים, כל פרק זה מוצר בעצם, ו, וזה היה מתומחר בהתאם לפרויקט, אני לא אגיד כמה לקחתי על זה, אבל זה היה, יונדאי זאת חברה עם אמצעים, ו... אז שוב, כמו שאמרתי, לפי הביקוש, לפי... זה כזה negotiation, כאילו... לגמרי, לגמרי. Yeah. שמע, מעניין אותי ממש לצלול כזה לעובי הקורה פה, כי אני סקרן גם כמלחין וגם אתה כמלחין. איך אתה בודק שהצלילים נשמעים טוב? כלומר, איך זה שהציור של החתול נשמע טוב? האם אתה קודם יושב על הפסנתר ומלחין את המוזיקה נטו, ואז אה, הופך אותה לציור, או שאתה מתחיל מציור, ואז משנה את הצלילים כדי שזה יישמע טוב? איפה, איך קורה התהליך הזה? אני אין אפילו, אני לא מצליח לדמיין, כן. כי בגלל שאני לא עושה כזה דבר, אני לא יודע גם לצייר, אני לא מצליח לדמיין איך זה יכול להיות שהראש של החתול והעיניים של החתול נשמעים יפה מוזיקלית. אתה מבין מה אני שואל, נכון? כן, כן, בטח. זאת גם שאלה שחוזרת על עצמה הרבה. זה בעצם הסוד של מה שאתה עושה, נכון? פה בעצם טמונה קסם בעצם. כן, כן, אין בעצם סוד, דרך אגב. העניין הוא כזה, בגלל שאני, כמו שאמרתי, פיתחתי איזשהו סגנון שבו אני מעוות את התווים. כאילו, זה סגנון, בואו נקרא לזה סגנון של קליגרפיה של תווים מוזיקליים, שאני בעצם לוקח הרבה חופש באיך שאני כותב את ה... לתווים יש ראש שזה העיגול שנמצא שהוא מציין בעצם מה הפיץ' של התו ויש ואז יוצא מהראש אם זה לא צליל מה שנקרא שלם כאילו עם ערך שלם קצבי אז יוצא ממנו קו אם זה רבע ואם זה שמינית אז יוצא מזה עוד דגל כזה ואם זה כמה שמינות, אז הם מחוברים בקורה באומרים בעברית קורה קורה אז. אז הקווים האלה, הקורות וה, והעמודים ואיך שלא קוראים לזה בעברית, באנגלית זה סטמס ובימס. נכון. אז, הם, אז אני, אני יכול לצייר אותם מעוגלים בכל מיני צורות, ארוכים יותר ופחות. Mm. אז זה בעצם נותן לי הרבה חופש עם איפה שאני... ממקם את ה-note head, כאילו את הראש של הצליל, העיגול, שהוא קובע את הפיץ'. אז, אז בעצם מה שאני עושה זה שאני יוצר איזושהי סקיצה. קודם eh, הציור תמיד או קודם המוזיקה? בדרך כלל זה, זה תמיד קודם הציור בעצם, פשוט לפעמים נניח כשזה יצירה לפסנתר או לכלי סול או משהו כזה מאוד קומפקטי שאין לי הרבה. רום um, פור uh, error כאילו אין לי הרבה מרחב להזיז את הנוטהדס האלה אז אני אעשה אז אני אתקדם כזה לאט עם הציור אני אני אצייר תו או שניים ואז אני ואז אני באמת uh, אסדר אותם גם מוזיקלית אז זה תמיד באמת זה תמיד קודם הציור אם זה יצירה יותר גדולה uh, כמו מה ששמענו של תזמורת אז אני אעשה קודם סקיצה שהיא היא מאוד היא די רנדומלית. אני מתחשב שם ב... אני קובע איזה כלים יהיו בדרך כלל בהתחלה, ואז אני מתחשב במנעדים, אני לא אכתוב תו ב... שהוא מעבר למנעד של כלי שכתוב לו, אבל אני, אבל אני זורק כתבים באופן יחסית רנדומלי, איך שזה מתאים לציור. אחרי זה... אני לוקח את הסקיצה הזאת שהיא נשמעת כמו קקפוניה. כי בעצם לתווים אין שום משמעות שם מוזיקלית עדיין. נכון. זאת אומרת זה ציור שיש לו משמעות ציורית. יש להם משמעות עדיין... ריתמית. Hmm. אבל הוא עדיין לא נשמע יפה כי לא בדקת שכל הצילים hmm. באמת עובדים הרמונית ומלודית נכון, וכל זה. נכון, ואז, ואז אני מנסה לתפוס גם כל מיני yeah. uh, מוטיבים שנוצרו שם באופן רנדומלי, שזה דבר שמאוד מעניין לדעתי בתהליך הזה. Mm -hmm. כי נניח, לדוגמה, כמו שאמרת, בעיניים, בעיניים יש לי מעט מקום להזיז כל תו לפה ולשם, כי ממש התווים עצמם גם הראשים שלהם יוצרים את הצורות. אז, אז לפ, הרבה פעמים נניח בעין נוצר לי איזשהו מוטיב, מוטיבים מוזרים גם, שאחרת לא הייתי חושב עליהם בכלל כי הם, הם מוזרים. זה לפעמים קפיצות מאוד גדולות ומקצבים מוזרים. Uh, וזה משמש אותי הרבה פעמים כחומר קומפוזיטורי, כאילו, לה להשתמש בו כדי להלחין את היצירה. מה, uh, זה מטורף. אז אני בונה את זה סביב זה, תודה. זה מטורף, זה כאילו כל מה שאנחנו לומדים באקדמיה, ושגם למדת אצלי, מוטיבים, פיתוח מוטיבים, קומפוזיציה, מתחיל פה בכלל מאימג'ים ויזואליים של התווים שנוצרים במקרה, ואז אתה, אתה כאילו מתחיל כצייר. הופך כמלחין ואז מתקן משני הצדדים <אח> אם הבנתי נכון נכון בדיוק נכון אז נכ... אני אני לפעמים עושה פשרות שבאמת אני צריך להזיז תו באופן שהוא נניח לא באופן אופטימלי מתאים לציור אבל הוא מספיק מסתדר לי שם אז כאילו באמת אני מושך משני הצדדים כאילו מושך קצת לצד של המוזיקה וקצת לצד של הציור לפעמים עם, מ... עם uh, מלודיות נורא מוזרות כדי שזה יתאים לציור. <אח> שמע, יש לי הרבה דברים להגיד פה. קודם כל, זה משהו שכמעט אין אנשים שיכולים להתחרות בך בכלל, זה מטורף. אין הרבה אנשים שיכולים לעשות את זה. זה מה שנחמד. זה נישה נחמד. באמת מאוד ייחודית. <laughs> <laughs> כן, תחשוב <laughs> על זה, זה נישה מאוד ייחודית. כמה מלחינים טובים הם גם ציירים, ולהפך, ויודעים גם לעשות את זה ככה, לעשות את כל ההתאמות האלה, ואז גם אתה מפיק את זה אחר כך ב-DAW, או מקליט לייב, אם זה כלי נכון? וגם עושה את הווידאו שמראה את התווים מתנגנים עם mm. הקו הזה שמראה איפה... בעצם. 아, כן mm. זה כן זה אני בעצם תמיד הייתי אני, אני לא יודע איך כל כך להגדיר את זה אבל משהו באופי שלי מאוד מנוע מלנסות להשתלב בדברים קיימים נניח אתה לא יודע נניח לנסות להשתלב בעבודה בחברה במערכת במסגרת מסוימת שקיימת כאילו. Uh, כשלמדתי באקדמיה הקמתי כמה הרכבים שלי, שלי כאילו שאני הובלתי אותם וכתבתי להם חומרים וזה. Um, כי, כי היה לי יותר קל לעשות את זה מאשר uh, להשתלב כאילו סוג של לעשות אודישן ולהתקבל להרכב קיים. Um, תמיד זה משהו באופי שלי אני חושב כאילו אני תמיד קצת מנוע מזה ומעדיף ליצור לעצמי את המסגרת. ואותו דבר קרה כאן, אני בעצם לקחתי, זה, זה שנים של צבירה של ניסיון בכל מיני דברים בתחומים של מוזיקה ואומנות, כאילו מעבר למוזיקה, שבסופו של דבר אני הצלחתי לחבר אותם לדבר הזה שבאמת אין, כנראה שאין, יש עוד אנשים שיכולים לעשות את זה, אני בטוח בזה. אבל גם א' כנראה שאין הרבה, וב' זה גם, גם את המוטיבציה לזה צריך למצוא מאיפשהו, כאילו גם בן אדם שיש לו את הכישורים לזה, נכון. הוא צריך א' לחשוב על הרעיון, וב' גם באמת להביא את עצמו לעשות את זה, אז באמת זה משהו ש, שסביר ש... שלא תהיה לי תחרות בו, שזה... תשמע, יש פה כמה דברים שאני חושב שיכולים לתת המון השראה לכל המאזינים. אחד, המשפט שאמרת, שתמיד הרגשת שאתה לא בדיוק משתלב במסגרות, יש את המשפט ב... לכל מי שעובר באיילון בתל אביב, אולי אתם עכשיו נושאים אפילו מאזינים בפקק באיילון, אז, אז יש שם לב... לבית האדום שם, למשפט של דוקטור סוס, ראית אותו לאחרונה? לא. אה, משפט מפורסם, אז כל מי שפעם בנוסע באיילון, תחפשו אותו. Uh, why fit in when you were born to stand out. לגמרי. זה משפט נורא מפורסם של דוקטור סוס, Why Fit in? למה להשתלב? באנגלית זה גם נשמע נורא יפה, כי יש את ה-fit ו-stand out. Why fit כן. in when you were born to stand out? למה להשתלב בתוך מסגרת קיימת, כשנולדת ונועדת בעצם לבלוט החוצה מתוך המסגרות? Uh, בעצם קיימת. למה לעשות בעצמך התאמות במקום סוג של להתאים את העולם אליך? כאילו לתת את מה שאתה בעצם. ו ו ושהעולם יתאים את עצמו, יעקל אותך, כאילו. והנה, והעולם <אח> uh, מתחבר למה שהיה לך uh, לתת לו. <אח> אז <אח> אני חושב שזה דבר שיכול לתת המון השראה לכל מי שמקשיב כרגע. גם אם הוא לא יכול לעשות את מה שאתה עושה, שרוב הסיכוי שאין אף מאזין כרגע <laughs> שמקשיב ואומר, טוב, אני אתחיל עכשיו לצייר חתולים שנשמעים טוב מוזיקלית, <laughs> כי זה באמת יכולות מטורפות בכל הלבלים. אבל נראה לי שההשראה פה שיכולה לתת לכל מי שמקשיב, זה... באמת, קודם כל שילוב של יכולות, שזה משהו שאני גם אישית מאוד מאמין בו וגם חי אותו בעצמי. אני יכול להעיד על עצמי שאני נגיד עושה הרבה מוזיקה לספריות, כמו שסיפרתי לך לפני שהתחלנו <coughs> להקליט, עכשיו אני עושה אלבום של מוזיקה יהודית לחברה גדולה בארצות הברית, שבה אני גם שר טקסטים מהתנ״ך, מנגן בפסנתר, ויש לי רקע קלאסי. אין כמעט אף מלחין של מוזיקה ספריות שיש לו את הרקע שהוא דוקטור למוזיקה ושיש לו בעצם את הרקע שלי כלומר כל הקומבינציה הזאת בדיוק זה דרך אגב כל דבר שכל מישהו בעולם עושה. אין אף אחד שיש לו את אותה קומבינציה של בדיוק של מי שלידו נכון. כאילו אין דבר כזה נכון. ו ו העניין הקשה ביותר, כאילו בעצם הדבר הכי קשה לדעתי זה למצוא, לדייק את זה, למצוא את החיבור הזה של הקומבינציה הייחודית שלך. זה הדבר, זה, זה הדבר שלי, לי יש את הזכות הגדולה שאני בעצם מצאתי חיבור כזה, שהוא גם מביא לידי ביטוי פחות או יותר את כל היכולות שצברתי לאורך החיים שלי כאומן ומוזיקאי. Um, וגם הוא מביא לידי ביטוי את, ה, את, את, מה שאני, את, את מה שחשוב לי בתור בן אדם, שזה הנושא של בעלי חיים, שאני אשמח להרחיב על זה גם. זאת אומרת, uh, זה משהו שהוא ממש עמוק אצלך, זה לא סתם שאתה מצייר בעלי חיים. כן. תסביר, בטח. זה... אני כבר מצאתי גם את שבע, שם הפרק, שהוא יהיה בעצם איך למצוא את הנישה שלך כמוזיקאי. לגמרי, okay. זה יכול להיות. עכשיו אני אשמח שתרחיב. <laughs> אז תרשום לך. תן לי בצד אבל אני מקשיב. אה <laughs> אוקיי. <laughs> um, אז uh, אני לא, לא הספקתי לספר לך לפני שהתחלנו להקליט אבל אני והבת זוג שלי, לי היא, אנחנו um, כבר במשך עשור אנחנו דואגים לחתולי רחוב uh, בשכונה שלנו בירושלים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו כל יום יוצאים לסיבוב uh, לחלק, לפזר, לחלק להם אוכל. Uh, לבדוק מה שלומם, אנחנו מכירים, בתקופות מסוימות היו כמאה חתולים שאנחנו היינו מכירים, כל אחד נתנו להם שמות גם, uh, אנחנו ממש מנהלים uh, מעקב אחרי, אחרי הבריאות שלהם וזה. כשחתול uh, נפצע או חולה או משהו, אנחנו מטפלים בו על חשבוננו אצל וטרינר. Uh, ואנחנו דאגנו דרך העירייה וגם על חשבוננו לעקר ולסרס כמאה חתולים ברחוב בשכונה שלנו. וזה בעצם, זה, זה משהו שאנחנו עושים, זה משהו שהוא מוגדר על ידי רוב האנשים כמאוד קיצוני לעשות בתור בן אדם. זה, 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 זה א', זה גוזל מאיתנו המון משאבים מנטליים. וגם כלכליים, אנחנו עושים את זה על חשבוננו. זה, ו, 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 וזה גם הרבה זמן מהחיים, וגם, לדוגמה, כאילו, אנחנו מאוד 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 מחויבים לזה, לדוגמה, בשבע שנים האחרונות, אנחנו לא, לדעתי, לא לא יצאנו מירושלים ליותר מאיזה שמונה שעות, כאילו, שנינו ביחד. לא יצאנו לטיול בחו"ל, לדוגמה, בשבע שנים האחרונות. בגלל כל הפתולים לו, שאתם גם, דואגים להם? כן, גם לא בארץ. כי היא... זה, זה מגיע לרמות כאלה שאין מי שיחליף אותך, כאילו, אתה <אח> לא יכול להפיל דבר כזה על מישהו, לדאוג עכשיו לעשות סיבוב להאכיל 100 חתולים, שיש כאלה שהם äh, פחדנים ויש נקודה ספציפית שצריך לתת להם אוכל, אחרת הם לא יאכלו וזה. זה, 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 זה מסובך, זה משהו מאוד מסובך להכניס את עצמך אליו. <אח> וזה בעצם, אבל מה זה, מה זה בעצם, זה ללכת עד הסוף, עם הדברים ש.. שחש... עם מה שחשוב לך בחיים כאילו לה.. לא, לי ולבת זוג שלי יש חמלה כלפי יצורים חיים כלפי כל היצורים החיים. ספציפית בישראל יש בעיה מאוד קשה של חתולי רחוב ומאוד יש המון המון חתולי רחוב חתולים ברחוב כאילו הם, הם מאוד סובלים הם החיים שלהם ברחוב בייחוד כשאין מישהו שדואג להם כמונו. אז זה, זה חיים של סבל, זה, זה, אתה תראה חתולי, חתולי רחוב במקומות שלא מטופלים, הם נראים זוועה, הם חולים, הם רזים, הם מלוכלכים, וחתול מלוכלך זה, זה אומר שהוא, שהוא חולה ו ובסבל. אז, אז יש לנו חמלה, הם לא שקופים בשבילנו, ולא רק החתולים, כל החיות זה ככה בשבילנו, פשוט בארץ יש... את המסה הזאת של החתולים, אז זה מה שאנחנו מתמקדים בו. אבל, סליחה, קצת החברתי במילים, אבל אני מנסה להגיד שזה משהו שאנחנו, זה מה שחשוב לנו, אנחנו עושים את זה עד הסוף. ואני חושב, וזה, וזה נתינה ללא תמורה. אנחנו עושים את זה, ונכנסנו לדבר הזה מתוך ידיעה שאנחנו לא נקבל שום דבר בתמורה, בטח שלא מהחתולים. כאילו וגם לא מאנשים כאילו אנחנו זה, זה גם כאילו זה, זה מה שזה. ו ואנחנו עושים את זה מתוך שזה מה שחשוב לנו עכשיו אבל מה שמאוד מפתיע ומדהים בעיניי זה שזה הדבר שבסופו של דבר חיבר לי את ה... כאילו קודם אמרתי ש שיש לי את הזכות הגדולה שמצאתי. איך להביע את עצמי ביצירות אומנות מקוריות שלי, שגם מצוירות ציורים מקוריים וגם אה, מוזיקה מקורית שלי, ובעצם אה, לבטא את החלק מאוד משמעותי ממני, ו, ו, ואנשים בכמויות כל כך גדולות בכל העולם מתחברים לזה, וזה בזכות זה שהקדשתי כל כך הרבה מעצמי בחיים שלי האישיים לנושא הזה שחשוב לי, כאילו שהלכתי עם זה עד הסוף. וזה בשבילי, זה, זה, זה סוג של משהו, זה משהו מאוד משמעותי שלמדתי מזה שזה הצליח, מזה שהפרויקט הזה, Symfony, זה הצליח, כי זה עד שעד שעשיתי את זה ניסיתי אמרתי הקמתי הרכבים הוצאתי מוזיקה שלי כאילו הוצאתי אה, במשך שנה עבדתי על אלבום איפי ו, ופרסמתי אותו שהוא היה בסגנון כזה מין אה, פופ בלקני כזה. אה, ו, ועשיתי עשיתי כל מיני דברים חלק אנשים גם התחברו אבל כאילו לא בכמויות כאלה. לא, ב, לא בתפוצה כזאת, זה, זה, זה משהו אחר לגמרי. ואני חושב שהדבר שהכי בולט במה ההבדל בעצם בין זה לבין דברים אחרים שעשיתי, זה, זה שאני מביע פה משהו שהוא באמת באמת מאוד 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 משמעותי לי בתור בן אדם. את האהבה שלי לבעלי חיים. ואני גם אני גם משתמש בפלטפורמות שלי בשביל להפיץ את המסרים שלי של חמלה לבעלי חיים וכאילו גם לחיות בר גם לחיות כמו חתולים וכלבים ו, ובכלל שמירה על הטבע וזה. וזה משהו שאנשים מאוד מאוד מתחברים אליו כי זה גם מאוד אמיתי. אז זהו אני אני לא זוכר כל כך מאיפה התחלתי לפתוח לא, את כל קודם הדבר כל כל אני הזה. אני זוכר ואני גם יכול. לגזור מזה, אני חושב, מסקנה מאוד מרגשת לכולם. אבל קודם כל, זה מאוד מרגש, כל מה שסיפרת, תודה. ותמשיכו לעשות את מה שאתם עושים. זה נשמע, כמו שאמרת, זה נשמע לאנשים קיצוני אולי, אבל זה נשמע מאוד מרגש. תודה. שמעתי בפודקאסט אחר, שהוא בכלל פודקאסט על עסקים, מישהו שאומר שהרגעים הכי נחרטים אצלנו בחיים, הרגעים שבהם אנחנו מרגישים הכי משמעותיים, אלה תמיד הרגעים שעזרנו למישהו אחר. ולא לגמרי. שדאגנו לעצמנו, כלומר, זה, וזה מאוד מאוד נכון, לכל מי שיש כבר ילדים יודע שילדים, זה, אתה כל הזמן רק שם בשביל כן. לדאוג להם ולטפל בהם, וזה הדבר הכי משמעותי שאתה עושה בחיים. וגם אצלי, גם בקריירה המוזיקלית, אם אני מנסה לחשוב על הרגעים הכי משמעותיים, רגעים שממש הגעתי לדמעות מפעילות מוזיקלית, ויש לי כאלה, זה בדרך כלל היו רגעים כאלה, שלא היה כל כך אפילו משנה בדיוק מה סכום הכסף ששולם, אלא הרג, הרגשתי את התרומה. לצד השני. אתה עושה את הפרויקט הזה של, ה, של הלחנים מהשואה, של נכון, מלחינים מהשואה. נכון, שבאמת שם זה... היו הרבה רגעים, אם כבר אמרת, אז זה באמת שם היו רגעים, אני זוכר את עצמי למשל, מחוץ לשגרירות בייג'ינג בסין, עומד אחרי חזרה עם חמישה נגנים, אתה, אל, אם כבר העלית אז אני אספר את זה, עומד כן. אחרי חזרה עם חמישה נגנים סינים שלא מדברים מילה, לא באנגלית ולא בעברית כמובן, רק סינית, ואיכשהו הצלחתי <coughs> לתקשר להם שהם מנגנים פה מוזיקה. של איל ובר, מלחינה שנרצחה בטרזינשטאט וכתבה שם שירים שלה. אני זוכר את עצמי הולך אחרי זה, ממש זוכר את עצמי אוכל בננה סינית כזאת בבייג'ין, אחרי החזרה הזאת, וממש פורץ בבכי שם, שהבנתי את המשמעות של yeah. מה שאני עושה פה. חמישה סינים שלא יודעים לא מה זה טרזינשטאט ולא מה זה שואה בכלל, אין להם מושג, הם לא יודעים בכלל שהיה דבר כזה, מנגנים פה פתאום מוזיקה של מלחינה יהודייה שחיה במחנות... ריכוז והשמדה באירופה, כל זה כל כך רחוק מהם, שזה זה כמו הירח ממש, מבחינתם היה, ושם ממש הרגשתי את המשמעות של זה. כן, אז, לגמרי. אז, וזה מתחבר למה שאתה תיארת, ומה ששמעתי באותו פודקאסט, שבאמת הרגעים הכי משמעותיים אצלנו בחיים, זה רגעי נתינה לצד השני, ולא הרגעים שבהם אנחנו חושבים על עצמנו. זה, נכון. זה בני כאילו אדם. כאילו, משהו במבנה שלנו, ה... הרגשי כאילו השלה, של המוח שלנו בנוי ככה שאנחנו זה גורם לנו להרגיש טוב זה כאילו מאוד אנוכי בסופו של דבר. כאילו אתה נותן אנוכי אתה גורם בסיבור. למישהו להגיד להרגיש טוב למישהו או יצור חי אחר ואתה וזה גורם לך פשוט להרגיש מאוד טוב נכון כאילו זה, yeah. אבל זה, זה בגלל שזה בעיקוף ההרגשה הטובה אליך מגיעה רק בעיקוף אחרי שבעצם נתת מעצמך למישהו אחר. אז זה רגעים שבאמת ממלאים אותך במשמעות. נכון. כלומר, נכון. אלוהים חיווט את זה נכון, <laughs> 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 משהו כזה. אם אנחנו נדאג קודם כל לעצמנו, אז אנחנו נרגיש בסוף אגואיסטים. ואת המשמעות הגדולה אנחנו מרגישים דווקא כשאנחנו נותנים לאחר. נכון, יכול להיות שזה באמת קשור מאוד לעניין של ילדים, כאילו שאתה צריך, אתה חייב לוותר על עצמך. כדי לגדל ילדים, אז איכשהו הטבע תחמת אותנו כן, ככה. כן, זה בטוח. אז זה דבר אחד שהוא מאוד עמוק ויפה מאוד ומרגש מאוד בכל מה שתיארת. ועוד דבר שאני חושב שאני יכול לתת המון השראה למאזינים ומאזינות, זה שבעצם אמרנו, דיברנו על איך למצוא את הנישה שלך כמוזיקאי, ואני הקראתי אותך כסטודנט לקומפוזיציה, מלחין, בוא נקרא לזה עוד אחד מתוך הרבה, מלחינים וכאלה שלומדים קומפוזיציה, וכמו שתיארת, אוקיי, אז מה עכשיו, איך אני מוצא בדיוק את המעיל הכי נכון לי ואת הנישה הכי נכונה לי, אז, ומצאת, וזה גם מתפוצץ מבחינת החשיפה, גם מכניס לך כסף. וגם אתה תורם מבחינת הערכים שחשובים לך לבעלי חיים, זה בדיוק mm -hmm. לדעתי מה שכל אחד יכול לקחת כבר עד עכשיו מהפרק, חפשו את המקום הזה שבו כל הנקודות מתחברות, נכון? כן, אני לא חושב שזה מאוד קשה למצוא, לא צריך להתכוון למצוא את זה לדעתי. תסביר. אני, תראה, אני, לא היה לי שום מושג שזה התחבר לכך, לא היה לי מושג ש, שהנתינה שלי לבעלי חיים, ספציפית לחתולים, בסופו של דבר תהווה כמקור השראה לחיבור הזה. לא היה לי מושג. אני במשך שנים עשינו את זה אני והבת זוג שלי, זוג שלי, ו... ו... אתה יודע, זה דבר זה דבר שהוא כרוך בהרבה סבל, כמו שאמרתי, כי זה כבד מנטלית, זה כבד... זה... זה... יש לזה... זה... זה... זה מוסיף הרבה כובד על החיים. ו... ולא היה לי מושג שיצא מזה דבר כזה, כאילו... אז אני לא חושב ש... אני חושב שגם זה, זה מאוד מפורסם באיזה נאום של סטיב uh, ג'ובס uh, לסטודנטים באיזה MIT או משהו כזה. סטנפורד. סטנפורד. Uh, שהוא אומר אתה לא, יודע, אתה לא יודע לאורך הדרך uh, איך הנקודות התחברו. אתה לא יודע איך הנקודות שאתה אוסף בחיים שלך התחברו. אבל אתה צריך להמשיך ואני לא זוכר בדיוק מה הוא אומר אבל אתה צריך להמשיך ולנסות. ולנסות לעשות את הדברים ש... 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 שבסופו של דבר אתה רוצה כאילו ש... שיעבדו הם... ו... ומתישהו אם אתה תמשיך אם אתה תתמיד ותהיה נחוש יש המון סיכויים שהנקודות האלה יתחברו. אתה לא תצליח, לא... אני לא חושב שאתה יכול לדעת ב... לפני שהן מתחברות אני לא חושב שאתה יכול למצוא את החיבור הזה. זה, זה כאילו בדיוק גם. למה למה עשיתי איפי של מוזיקה בלקנית סוג של פופ בלקני והשקעתי בזה שנה מהחיים שלי פחות או יותר ממש השקעתי בזה המון כאילו וזה. ובאותו זמן שעשיתי את זה אני חשבתי שזה היה הדבר שהכי מבטא אותי והכי מדבר אליי זה הכי הגניב אותי והכי הכל. וזה מה שהיה לי לתת לעולם כאילו בתור אומן. אבל אבל מה שלא ידעתי זה, זה שזה לא זה לא החיבור באמת המשמעותי של הנקודות בחיים שלי. זה עדיין לא היה. זה היה, של, זה היה עוד נקודה בדרך זה היה הנקודה שלימדה אותי איך להפיק אלבום כאילו איך, איך זה לימד אותי המון על מיקסים עשיתי שם הכל לבד ו, ודרך אגב גם בIP הזה היה צורך לעצב קאבר uh, uh, כאילו. קאברים גם לטרקים וגם בכללי לאלבום ואני הייתי קצר בכסף אז אז התחלתי ללמד את עצמי מטוטוריאלים ביוטיוב וזה פוטושופ ואילוסטרייטור וזה משהו שבעצם בלי שהייתי מלמד את עצמי את זה אז לא הייתי יכול לעשות היום את סימפוניז, כי כי כל ה... כל הציור שאני עושה הוא במחשב, אני מצייר על טאבלט גרפי עם אה, את, כאילו אני מצייר פיזית באמת עם היד שלי וזה, אבל זה, זה דיגיטלי, כי זה מאוד עוזר לי, בגלל שזה דיגיטלי אני יכול לעשות הרבה שינויים והרבה תכנונים גם וזה, אה, אז זה מאוד עוזר לי. אז אם לא הייתי אה, לומד אז על ה-EP הזה, משתפשף על פוטושופ ואילוסטרייטור ותוכנות עיצוב גרפי וזה, אז אני לא הייתי כנראה מגיע לעשות את סימפוניז כי הייתי צריך לעשות את זה ביד ואומנם זה אפשרי אבל זה היה זה כנראה זה פשוט לא היה קורה כנראה. אז זה היה פשוט עוד נקודה האלבום יפה. הזה שבזמן שהשקעתי בו שנה וחשבתי שהוא שהוא מבטא את מה שאני זה רוצה כאילו להוציא לעולם וזה הוא בעצם היה עוד נקודה לא, לא יכולתי לדעת את זה. יפה. יפה ובאמת הנאום הזה של סטיב ג'ובס אני מזמין גם את כל המאזינות והמאזינים להקשיב זה באמת הנאום. כזה לבוגרי תואר בסטנפורד, נאום מאוד מפורסם שלו. נראה לי שהוא נקרא אפילו ביוטיוב קונקטינג דה דוטס, או מה כן. כזה, אם מחפשים קונקטינג דה דוטס, שהוא באמת אמר את זה, הוא אמר שכל מה שקרה לו גם, נשר מקולג', אבל למד שם איזה קורס קליגרפיה, הוא מספר שהוא למד קורס קליגרפיה, mm. ובגלל זה הוא נהיה כל כך רגיש ויזואלית. לפונטים נכון. במק ובכלל איך שהמק והמוצרים של אפל נראים. כלומר, הוא, היה, היה פריק שהכל ייראה נורא יפה ויזואלית, לא סתם עוד מוצר בשוק, אלא נכון. שוויזואלית, שהקופסה של האייפון תיראה נורא נורא טוב. זה בין השאר בגלל קורסים שהוא לקח מכל עוד שהוא בכלל נשר ממנו, ומה קורס קליגרפיה קשור לזה שהוא הפך להיות מנכ"ל אפל. זה כאילו דברים שנראים לא קשורים אחד לשני, אבל הוא אומר באמת הנקודות uh, מתחברות. שמע, נועם, קודם כל, היה פרק מהמם עד עכשיו, המון המון תודה שהגעת. תודה לך על האירוח. נתן רוח. פה, באמת נתן פה המון השראה למשהו שכזה עוד לא היה בפודקאסט, ואני כבר שמח על זה. שכזה עוד לא היה וכנראה גם לא יהיה, כי כבר אמרנו, זה מין סוג של חיבור נקודות ש... שהוא מאוד מאוד ייחודי. נתנת, נתת גם הרבה ערך והשראה למי שרוצה לחפש, נגיד, מה הדברים שהוא עושה כרגע, ואיך אפשר לחבר אותם. וגם למשהו שהוא יותר עמוק בהוויה, אני חושב שזה משהו מאוד uh, חזק, שמשהו שהוא בכלל מחוץ לתחום המוזיקה, העובדה שאתם uh, מטפלים בחתולי רחוב כחלק משמעותי בחיים שלכם, mm -hmm. קשור פתאום לעיסוק ולביזנס שאתה עושה ממוזיקה וציור. כלומר, אם היית בא ושואל מישהו, תגיד, איך חתולי רחוב יכולים להיות לא קשורים למוזיקה וציור? Mm -hmm. <laughs> לא, לא נראה שיש תשובה ברורה לדבר הזה. Uh, אז קודם כל נגיד לכל מי שכן מתעניין, אז תגיד רגע מה ערוצי, uh, ערוצים שאתה נמצא בהם עוד פעם. אז יש uh, את האינסטגרם ויוטיוב וטיק טוק ואפילו יש פייסבוק הפייסבוק זה פלטפורמה שבימינו דועכת אז הוא יותר חלש אבל um, פשוט סימפוניס בי נועם אוקסמן אפשר לכתוב פשוט סימפוניס זה s y m p a w n i e s um, זהו אני אני מעלה שם יצירות ו וגם כל מיני תכנים כאילו שכזה. מנסים להיות uh, מעניינים בין לבין. מדהים. שאלה ממש אחרונה לפני שמסיימים. איפה אתה רואה אותך ואת הפרויקט הזה עוד חמש שנים? האם אתה רואה, אני ארחיב שנייה את השאלה עוד לפני שאתה עונה, תוכל לחשוב ככה יותר לעומק הזמן שאני ארחיב. האם אתה רואה את זה כממש חברה עם צוות של אנשים שיש לך אה, מנהלי סושיאל למיניהם, אנשים שעושים לך את הקליפים ועורכים את זה, ואנשים אה, שמטפלים לך בהזמנות עם סוכנים בכל העולם? סניפים, אתה יודע, mm -hmm. של סימפוניז, ממש סניפים פיזיים בסין, אחד שלוקח לך הזמנות מכל הסינים וזה. נתתי פה, אתה יודע, איזה מין דוגמה למשהו, okay. איך אתה רואה את זה עוד חמש, חמש שנים? אז okay. א', ראוי לציין שזאת כנראה גם נקודה, כאילו סימפוניז זאת כנראה גם אחת הנקודות. אני לא אומר שעוד חמש שנים זה לא יהיה, ויהיה משהו אחר, אני דווקא מאוד רוצה שזה יהיה, ושזה ימשיך להתפתח, אבל, אבל לפחות במובן ש... האם אני יכול לדעת לאן זה יוביל? לא. אבל מה שאני רוצה, מה שהייתי רוצה זה, שאלת אם אני רוצה שזה יהיה חברה עם סניפים ומלא עובדים וזה. לא, אני, אני הכיוון שלי הוא יותר, בוא נקרא לזה ארטיסטי, כזה ארטיזנלי. זאת אומרת, אני התחלתי בשנה האחרונה, או קצת יותר מזה, גם לעשות את היצירות ממש בעבודת יד. הזכרת גם קליגרפיה מסטיב ג'ובס אז אני גם אני למדתי גם תוך כדי השלוש שנים האחרונות אני כזה לומד מלמד את עצמי קליגרפיה ממש עם עטים ודיו. והתחלתי לעשות את היצירות בעבודת יד כאילו לא זאת אומרת לפני זה, זה בעבודת יד במחשב. עכשיו אני עושה גם ממש עם עטים ודיו. וכי כי הכיוון שאני מנסה לקחת את זה אליו זה באמת. כמה שיותר כזה ארטיזנלי אז אז אני מאוד יש לי חלום למצב את עצמי כ כאומן עם שם שאתה יודע לעשות תערוכות זה משהו שאני מאוד, מאוד כאילו חלום מאוד גדול שלי תערוכות של היצירות שלי ואני התחלתי לעבוד לאחרונה על. מין מופע כזה שהוא בעצם שילוב של תערוכה ורסיטה על פסנתר שלי שבו אני בעצם מנגן את היצירות שלי לפסנתר סולו. ומסביר עליהן תוך כדי אז התחלתי לפתח את זה לאחרונה עשיתי אפילו איזה שתי ארצות כזה בפני חברים אז זה בפיתוח אני מאוד מקווה ש... שבעוד כמה שנים זה יהיה זה משהו שיתפוס תאוצה ואני אופיע עם זה ברחבי העולם. וגם עם הרכבים אני. מקווה שזה יקרה. Um, זהו, אני מאוד, אני גם, יש לי חלום מאוד גדול שנניח uh, תזמורות יזמינו ממני יצירות או הרכבים, um, זהו, זה כל מיני... ואז יראו על המסך בעצם את התווים בזמן שהתזמורות מנגנת, כמו שמראים כזה הארי פוטר עם הפילהרמונית. כן. אז אתה יודע, המסך פה חייב להיות הרי חלק מהעניין, אז נגיד התזמורת מנגנת, כן. ועל המסך מראים את היצירה. כן, כאילו אני... Um, יש, יש לי מיליון רעיונות, כן, שלה, וואה, איך, איך להציג את זה. קודם כל שיהיה מלא בהצלחה עם כל מה שאמרת. האמת שנוצרה לי שאלה טכנית עכשיו, שאיתנו אולי נסיים. האם זה יכול להפוך להיות 10 דקות מוזיקה, או שהמגבלות של דף אחד מגבילות לך את הזמן בעצם? זהו, זה, זה גם משהו שאני מתעסק בו הרבה, על איך אני מפתח את זה באמת, את, את הפורמט הזה, ואני כל הזמן מפתח אותו. אז כן, לאחרונה התחלתי לעבוד על יצירה, שהיא גם יזומה על ידיי, היא לא מוזמנת ממני. Um, אני קצת מנסה לשדך אותה לתזמורות אז אני אומר את זה עכשיו בקול רם um, כדי שאולי אם יש איזה הרכב או תזמורת כי אני עדיין אני עדיין מנסה להחליט איזה כלים בדיוק יהיו שם כי אני מנסה לראות אולי אני אמצא איזה הרכב או תזמורת שירצו להזמין את זה בעצם. אז זאת, זאת יצירה של uh, חיות בר בישראל. Uh, אז זה יהיה כמה פרקים יש פרק אני אני זה כרגע יצירה ל. יונקים אוכלי עשב אז יש פרק על יעלים יש פרק על שפני סלע ויש פרק על דורבנים אולי יהיה עוד איזה פרק. וכל פרק בעצם מציג איזשהו אימג' איזושהי סצנה כאילו לא רק ממש חיה אחת כאילו כקלוז-אפ אלא איזושהי סצנה כזאת של טבע כזה עם החיה הספציפית של הפרק שהיא הנושא של הפרק. וזה באמת, זה פרוס על שני דפים, כל פרק כזה שהם מתחברים לתמונה אחת. שני דפים מתחברים לתמונה אחת, והם גם הרבה יותר גדולים, אז כאילו זה יהיה הרבה יותר ארוך, וזה גם יהיה כמה פרקים, אז באמת, אני חושב שכל היצירה הזאת תהיה משהו כמו אולי רבע שעה, אולי יותר, של מוזיקה, אז, אז כן. מעניין מאוד. כן, אז אם, אם מחברים כמה דפים אחד ליד השני, והם... כאילו התמונה נחתכת ביניהם, כאילו okay. ממשיכים אחד את השני את התמונה, מעניין, זה, זה אופציה. וואו, wow, טוב, <laughs> once again, נועם אוקסמן, הפרויקט שנקרא סימפוניז, uh, תשמע, קודם כל שיהיה המון בהצלחה, אתה כבר מצליח מאוד עם זה. אני חושב שהפרק הזה uh, נתן לכל המאזינים, כמו כשם הפודקאסט, להצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה. <laughs> והרבה כותבים לי לאחרונה, כל מי שמקשיב עכשיו מוזמן גם כן תמיד לכתוב לי פידבק, אני תמיד אוהב את זה, מוזמנים גם לכתוב פידבק ב, בספוטיפיי, אבל הרבה כותבים לי שבאמת הפודקאסט נותן המון השראה ואופטימיות על הרבה אפשרויות שיש במוזיקה, אז נתת פה באמת כיוון אחר לגמרי ממה שהיה בדמיון של כל אחד, והרעיון הוא באמת שלא שמישהו ייקח את הכיוון הזה שלך, אלא ייקח את ההשראה. מאיך שמצאת את הכיוון ומהדבר הזה שאתה עושה, למצוא את הדבר הכי נכון עבורו. ואז אני חושב שתרמנו גם את שלנו לעולם, והנה נתנו משהו בעל משמעות. כמו שאמרנו קודם, לתת, אתה מרגיש משמעות שאתה בעצם נותן משהו למישהו אחר, אז אם מישהו מכל מי שמקשיב כרגע, תפס פה עכשיו את עצמו ואומר, רגע, אני אוהב גם את זה וגם את זה וגם את זה, ואיך אני יכול לחבר את כל הנקודות האלה, אז כבר נתנו את, ה את שלנו לעולם. כן, ואם, ואם אפשר גם איזה סיכום קצרצר של מה שבאמת בעניין הזה של לתת איזשהו ערך למאזינים. אני חושב שזה מאוד, מהדוגמה שלי אפשר לראות כמה שזה נתן לי ללכת עד הסוף ב עם, עם משהו שחשוב לי בחיים. אני לא ידעתי בכלל שזה התחבר לי בסופו של דבר כביטוי אומנותי. וזה, וזה קרה, וזה קרה בגלל שהלכתי על זה עד הסוף, זאת אומרת, לא אימצתי חתול אחד או שניים, אלא אימצתי 100 חתולים. ו... ו... כי זה מה שהיה חשוב לי, זה, זה עדיין מה שחשוב לי. אז אני חושב שללכת עד הסוף עם דברים שחשובים לכם, זה דבר שיש לו הרבה ערך. גם כמובן ש... שאלה יהיו דברים טובים כדאי. <laughs> ודבר נוסף זה גם העניין הזה שמה שדיברנו על הנקודות אתה בדרך אתה לא רואה אתה לא רואה גם אני עכשיו יכול להיות שאני בנקודה כאילו אני בנקודה כל אחד מאיתנו נמצא בנקודה זה אף פעם לא סוף הסוף הוא במוות. ו... ואתה לא רואה אתה לא רואה את, ה, את החיבור הזה שיקרה ואתה לא רואה ויכול להיות ש. אתה באיזושהי נקודה והיא בעצם סוג של כישלון או, או, או כאילו משהו שלא מצליח כמו שציפית שהוא יצליח אבל מכל נקודה כזאת לוקחים משהו ו ואחרי זה ו ואם מתמידים ואם יש לך נחישות וגם אומץ להמשיך ללכת עם, ה עם הדברים שאתה רוצה לעשות עם החיים שלך או שלך אז זה בסוף. Uh, אם מתמידים, זה בסוף כנראה יתחבר, כאילו, כנראה שהנקודות יתחברו. זה הכל תלוי בה, בהמש, בהמשכיות, כאילו, ולהמשיך לעשות את זה. זהו. יפה מאוד, אהבתי מאוד את הסיכום הזה. גם <אח> אופטימי כשם הפודקאסט, וגם אה, ריאלי, במובן הזה שבאמת את הנקודות אי אפשר לראות, כמו שאתה לא יכול לראות עכשיו את, אה, את העיר נתניה, שבה אנחנו יושבים כרגע, כי אתה <אח> חי בתוכה, אתה צריך לעלות למטוס כדי לראות את תמונת על של נתניה. <אח> בדיוק. אז כשאתה מסתובב בעצם ברחובות העיר שבה אתה נמצא, אתה לא יכול לרא ובחיים אנחנו כל הזמן תמיד בעצם מסתובבים ברחובות עצמם, אנחנו לא במעוף הציפור. מעוף הציפור, כמו שאמרת, קורה רק בסוף. אז הנקודות אי אפשר לדעת איך הם מתחברו, כי אתה חי אותם כרגע, אבל בעצם בזה שאתה הולך ברחובות, הנקודות שלך כבר מתחברות. נועם אוקסמן, המון תודה שהגעת. היה באמת פרק מרתק, גם מעורר השראה עם דברים מאוד uh, רוחניים על עשייה משמעותית, גם מחוץ לעולם המוזיקה וגם ספציפית בעולם המוזיקה, אז המון תודה שהגעת. ותודה רבה לך עמית על ההזמנה ועל האירוח זה ממש כבוד גדול בשבילי וגם סוג של סגירת מעגל כי היית מורה כל כך משמעותי בשבילי. גם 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 בלי הנקודה הזאת לא הייתי יכול לעשות את זה. איזה כיף, <אח> ריגשת, <אח> תודה רבה. ולכל המאזינות והמאזינים תודה רבה על ההקשבה. אם עוד לא חיברתם את הנקודה בספוטיפיי ושמתם חמישה כוכבים לפודקאסט, זה הזמן לעשות את זה אתם מוזמנים לדרג את הפודקאסט בספוטיפיי ובאפל. לכתוב תגובה בספוטיפיי, אני רואה את כל התגובות, זה נורא כיף לראות תגובות. בדיוק אתמול פרסמה, או היום, אני לא זוכר, פרסמה מישהי, ש... וזה נורא כיף היה לראות את זה. שכחתי עכשיו את השם אחרת, הייתי מזכיר את השם. אמרה שלהאזין לפרק 50 ולפרק עם אורית וולף היה הדבר הכי טוב שהיא עשתה בחודש האחרון. אז זה ממש כיף לראות שהפודקאסט נותן ערך ומשמעות לאנשים. מאוד מאוד מרגש לראות את התגובות האלה, אז מוזמנים גם לכתוב. וגם כרגיל לפנות אליי, אתם יכולים למצוא גם בתיאור של הפרק את האתר שלי, לחפש שם תכנים שמעניינים אתכם, בין אם זה קורסים דיגיטליים, קורסי אונליין על מוזיקה לסרטים שנמצאים כרגע באתר, או לפנות אליי לייעוץ בכל דבר שאתם רוצים. אנחנו נתראה בפרק הבא עם עוד אורח או אורחת מהממים. נועם מוקסמן, תודה רבה ותודה לכם על ההקשבה. יאללה ביי. תצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה.